המוסקוביה וכנסיית הביקור שם מתחתיה של אנטונס ברלוצ'י והיצירות פה על הקיר של אמנים, כל האמנים המובילים של עין כרם. נמשיך גם לפה. הכנסיית יוחנן בהרים היפה והמיוחדת. וסיור בעין כרם בסמטאות, הסיפור של ג'אבר ואלגרה, אחיות ציון, המקום מקסים, וכל בין לבין כזה. רומנטי, אפשר שעתיים, שלוש, ארבע שעות, בכיף. אז אני חייף לי נחמש בגוגל.